הכנו פה כמה גברים שהיינו מעוניינים לדעת האם הם מתאימים לך, ולשם כך אנחנו נשאל את ירדן. בן זיני. תלו בטוח תפרגן. אם פעם חלמתם להגיע לעולם שכולו ורוד, אז בואו והצטרפו אלינו למוזיאון השוקולד הייחודי שכולל חדרים ורודים ומפתיעים. אמרנו שוקולד וורוד, התכוונו ליולו רובי החדש והטעים. אז אנחנו כאן על הסט עם אן וירדן באווירה ורודה ומפתיעה. מתחילים. אחרי שטעמתי את היולו רובי, בא לי רק ורוד, הכל, פשוט ירדן הכל. ירדן מצטלמת ראשונה והיא צועקת לי, אן, את חייבת לי תום, אן, את חייבת לי תום. באמת, נשבעת לך הביס הראשון שלקחתי, באמת, אמיתי מיוחד. לגמרי. מיוחד. אמרתי, וואו. טעם של ענן. בחיים לא שמעתי תיאור כזה. אז עכשיו אני רוצה לעשות לכם את חידון היולו, של דברים שהייתם עושות ודברים שבחיים לא הייתם עושות, לעשות עוד פעם ריאליטי יחד. קל. לא שוללות את זה. גם תלוי כמה כסף ישלמו. אני יותר בפן הכלכלי והעסקי. הבנתי. אז כאילו ריאליטי לבד אין סיכוי בחיים. ברור שכן. יש סיכוי? אני לא חושבת שאני אעשה ריאליטי לבד. את גם קמפיין ירדן עשתה בלעדיי. נכון, ואני הכי מפרגנת בעולם. וגם היא עושה בלעדיי, מה קרה? לא התפוצץ. לצאת עם אקס של חברה. זה משהו שהוא בא לי יעבור לדעתי. בא לי יעבור, אני מצטערת. גם לא של חברה, אפילו לא הכי טובה. יולו, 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 כמה שיותר יולו ברעיון. את האמת, אה? וואו. נכון, טעם, טעם שוקולד שונה. שוקולד שעושה לך טוב. ועכשיו אני רוצה להתמקד בנושא שככה מסעיר אותנו מאוד, זה שאן בעצם רווקה. מאז החבר הקודם שלי, לא העליתי תמונה עם מישהו, אבל אני חושבת שזה בגלל, בדיוק מהסיבה שאני שומרת את זה לעצמי. מישהו כתב לי, זה ממש לא בסדר שאת לא מעלה את הבן זוג שלך. יכול להיות שיש, יכול להיות שאין, אולי יש התחלה, אולי אין כלום, לא יודעים. שומרת לעצמה, privacy. הכנו פה כמה גברים שהיינו מעוניינים לדעת האם הם מתאימים לך, ולשם כך אנחנו נשאל את ירדן. עדן? אוי, עדן חמוד. אבל לא הייתי משלכת ביניהם. למה? כי הוא חמודי, הוא ילד טוב, הוא זה, לא שהיא לא צריכה משהו שהוא לא ילד טוב, אבל הוא כאילו לא מתאים לי גם בוויזואליה, לא יודעת, נגיד עדן ואן, מתאים להם להיות ידידים טובים, נכון? איפה את? אני עם עדן, אוכלים שניצל. בן זיני. מה איתו? כאופציה. לצאת איתה? לא. לא, אני לא אשנה את השם משפחה שלי מזיבי לזיני. מבינה? זה יקרה. באמת שזה ממש שומר על המשכיות. לא, קודם כל דיברנו על אקסים וטיילור חברה, אז זה ממש יהיה כאילו לא נעים. נו, נו. אני חושבת שאני צריכה מישהו שקצת יותר כן, בוגר. קצת יותר בוגר. למרות שנראה לי שטיילור תפרגן. טיילור בטוח תפרגן. טיילור בן אדם מפרגן. מאוד מפרגנת. תום אביב. לא. כאילו, טוב, תעני, לא. כפר עליו הוא חמוד, אבל קצת יש לו יותר מדי אקסיות מהתעשייה, אז never say never, אבל נכון, אני נכון. לא הייתי מכוונת לצאת עם מישהו מהתעשייה. אבל עם זאת עדיין מפורסמים, איתי לוי. יואו, איך בא לי, באמת, איתי מאמן בעיניי, וואו. אין גברים כמו איתי לוי. אין עליו, באמת. כן. איזה חמוד אין הוא. אין דברים כאלה. אין. כן? לא נראה לי שוב, כי הוא בתעשייה הזאת. ירדל עם חיוך של קחי, קחי. לא, אני חולה עליו, באמת אני חולה על איתי. היא אוהבת אנשים פשוטים, חבר'ה, פשוטים, פשוטים, פשוטים.